אז היום נדבר על איך שוטרים באנגליה עברו צד והתחילו לעבוד עבור המוסלמים וחוקי השריעה שלהם שמשתלטים עליהם ולעצור אזרחים בריטים רק כי הם פרסמו פוסטים נגד ארגון הטרור חמאס. וואלה, מסכנים הבריטים, הם עוד לא הספיקו לארוז מזוודה והם כבר עשו רילוקיישן לבריטניסטן החדשה. שם לתמוך בחמאס זה יותר גרוע מלהעלים מס במדינת ישראל. וגם נדבר על הסולן של להקת גאנז אנד רוזס שהתעטף בדגל פלסטין בהופעה שלהם בקולומביה. לא יודע מה הלוז שכל הזמרים האלה נגד ישראל, חלק מחרימים את המוזיקה שלהם בארץ ואת החלק השני אנחנו בעצמנו צריכים להחרים רק כי הם שונאים אותנו. בסוף נשאר בספוטיפיי עם הלהיטים של אגם בוחבוט ובן זיני, וזה עולם שאני לא בטוח שאני רוצה לחיות בו, אבל אל דאגה, מצאתי פתרון. מוכנים? בואו נתחיל. אז אקסל רוז, סולן להקת גאנז אנד רוזס, במהלך ההופעה שלהם בקולומביה הניף דגל פלסטין, ואת האמת, התבאסתי כשראיתי את זה, כי אני אוהב את הלהקה, גדלתי עליה, אבל מעצבן אותי כל פעם מחדש שאנשים שלא מבינים איך זה לחיות פה מתערבים ולוקחים צד. כאילו, מה הווייט דוד הזה בכלל מבין במלחמות במזרח התיכון? קוראים ללהקה שלו רובים ושושנים, שזה מנותק לגמרי. מה הקשר שושנים כפרה עליך? אם הוא היה גדל וגר במידל איסט, השם של הלהקה היה רובים ופיגועי יחיד, דריסות ומסגדים, או סכינים וכפכפים. פחות פואטי אני יודע, אבל ריל שיט. אבל הוא לא גדל במזרח התיכון, הוא גדל באמריקה, במקום שנקרא אינדיאנה, וזה אירוני מאוד. איך אתה מנפנף בדגל של תנועת פרי פלסטין שטוענת שישראל כובשת, כשבאת ממקום שהאירופאים כבשו מהאינדיאנים? אשכרה הגיעו על הסירות שלהם עם רובים וניקו משם את שבטי הנווחו והאפאצ'י לבריאות, ואחרי זה גם לא שינו את השם של המקום. חבר'ה, הרצחתם וגם ירשתם, אבל אתם יודעים מה? לפחות כדי לפצות אותם על זה ששפכו אותם, גנבו להם את האדמה, את התרבות, העבירו אותם לשמורות כאילו הם פנדות עם נוצות בשיער, ועשו עליהם כספים בהוליווד ובדיסני. כפיצוי זרקו להם כמה אישורים לבנות קזינואים כדי להרוויח קצת על מהמרים שנפלו לבלק ג'ק ולרולטה. אבל גם הקזינואים האלה לא נמצאים בווגאס, בירת ההימורים הכי גדולה בעולם. לא, הם נמצאים בניו מקסיקו או אריזונה. אלה לא בדיוק מקומות שתיירים באים לבקר ולהמר ולהעיף כספים בהם. זה כמעט כמו לפתוח סניף של טוסט נקניק בקריית טבעון. אבל אז אמרתי לעצמי, צ'יל, לא צריך לקחת הכל ללב. סביר להניח שהוא עטף את עצמו בדגל הטרור הזה והוא לא באמת יודע מה הוא מסמל ומה הסיפור. הדבר שהכי קרוב אצלו לישראל זה שקוראים לו אקסל. טוב שלא קוראים לו קטלה עם כיסאות כתר. חבר'ה, תראו, סביר להניח שהוא לא באמת מבין מה קורה פה. הוא מסתכל על יהודים וערבים רבים ברחובות כמו שאני מסתכל על הקטטות של הסודנים בדרום תל אביב. אם היו באים אליי ואומרים לי, הם לא אותו דבר, אלה שתי קבוצות שונות, קבוצה אחת מתנגדת למשטר בסודן וקבוצה אחת בעד המשטר בסודן, ואתה צריך לבחור בעד איזו קבוצה אתה, הייתי אומר שאני בעד הקבוצה שתעמיס את שתי הקבוצות האלה על מטוס הביתה. למה אני צריך להתמודד עם בעיות של סודן? כאילו אין לי מספיק בעיות גדולות במדינה שלי, כמו יוקר המחיה, קרע חברתי והרפס על הכיפה שלו עוזב. אבל אני סולח לרובים ושושנים משתי סיבות. סיבה ראשונה היא כשזמרים לא מתים בזמן הם הופכים מהאגדות לגרסה בוגרת ועייפה של עצמם שהגיעה מתמו. במקום גרופיות שנמרחות עליהם הם עורכים משחת בן גיי על הגב התפוס. הרי למה טופק וביגי נשארו אגדות? לא בגלל הליריקה שהם כתבו לשירים שלהם, הם פשוט לא הגיעו לגיל שהם יכולים לפרסם פוסטים מטומטמים בפייסבוק שתומכים בגרטה. הסיבה השנייה היא כי אם אני אמחק גם את אקסל רוז בקרוב לא יישאר לי מה לשמוע. כבר מחקתי את רוג'ר ווטרס ואת אריק קלפטון, אז גם גאנז אנד רוזס. מחר אני נשאר בספוטיפיי עם פנינה רוזנבלום וקוקו מאילת. עם כל הכבוד לקוקו מאילת. עכשיו כן, אני יודע זה מבאס שהם תופסים איזשהו צד בלי להיות קשורים לכל מה שקורה פה, אבל אני אמשיך לשמוע את השירים של פינק פלויד וגם את השירים של גאנז. אין לי דרך אחרת לברוח מברוכים הבאים לג'ונגל, גשם נובמבר, עיר גן עדן וילדתי המתוקה או ילדתי המתוקה. אבל אני אשמור על הכבוד הקטן שנשאר לי ואני אדאג שהאזנות שלי לא יכניסו להם עוד שקל, למרות שזה לא באמת מזיז להם, אני יודע. ואני אשמע אותם לא בספוטיפיי ולא ביוטיוב, אני אשמע אותם אולד סקול ובאופן פיראטי. למה? כי עדיין נשאר בי טיפת כבוד עצמי ואני עדיין יודע איך מורידים שירים מהקאזה.
רגע לפני שנעבור לנושא הבא, אני רוצה לומר שאם אתם לא רוצים לבצע עבירה של זכויות יוצרים ולהוריד שירים בצורה פיראטית בקאזה, אתם עדיין יכולים ליהנות מהמוזיקה של כל האמנים והלהקות שהחרימו את המוזיקה שלהם בישראל, יא חסרי כבוד שכמותכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להוריד את ה-VPN של CyberGhost, להחליף למדינה שאין לה שום סכסוכים עם אף אחד, להיכנס לאפל מיוזיק שלכם ותוכלו להאזין לכל האמנים האנטישמיים ושונאי ישראל שרוצים שתמותו, וכל זה בדרך חוקית ולגיטימית מבלי לפגוע בפרנסה של אותם אומנים נחמדים. זה גם עובד מעולה על תכנים שחסומים לכם בנטפליקס, אמזון פריים ודיסני. תשנו לוקיישן, כנסו לנטפליקס ותקבלו את כל התוכן שקיים וחסום בישראל, כמו סרטים, סדרות, מתח, אימה, קומדיה ואנימה. רוצים לטוס להופעה בחול ולראות את האמנים שגדלתם עליהם מתבזים על הבמה, מניפים דגלי אש"ף או שוברים ירך מפאת גילם? אין בעיה חברים, גם את זה תעשו דרך ה-VPN של CyberGhost ותמצאו דילים זולים יותר להופעות, חופשות, טיסות ומלונות. חמים על חולצות של להקות ששונאות אותנו כמו האלבומים של פינק פלויד, מעילים של רובים ושושנים או מכנסיים של בוב מרלי? עכשיו תגידו לי שבוב מרלי לא שונא אותנו. בסדר, הוא מת מוקדם כאגדה, לא היה לו עוד זמן לזה. תשנו את הלוקיישן שלכם למדינה אחרת ותוכלו למצוא את המוצרים שאתם מחפשים במחירים זולים יותר. יש 100 מדינות לבחור מהן ולהשוות מחירים לבד. מנוי אחד עובד על 7 מכשירים במקביל, וכל זה רק ב8 שקלים בחודש, פלוס 45 ימים לבחון את המוצר. לא טוב לכם? תחזירו. השארתי לכם לינק בתיאור של הסרטון, תהנו. אז השבוע שוטרים בריטים עצרו אזרח בריטי בשם פיט נורט בגלל ציוץ נגד חמאס שהוא פרסם בטוויטר וכתב: פאק על פלסטין וחמאס, לכו תפגינו בעזה. 3 בלילה דפיקות בדלת. לא, זה לא השליח של וולט עם מגש פיצה ומגולגלאווח עם ביצה קשה, אלא היו שוטרים, אזיקים, ניידת, וכל זה בגלל פוסט. ככה זה נראה. What, you're taking me away now? Yes, so you're under arrest, so you're going to Harrogate, unfortunately. You're taking me to Harrogate in the middle of the night over a tweet? I am, unfortunately. Is this what you signed up the police to do? This is my role. I'm trying to be reasonable with you here. We will give you a search here. Search? What? Yeah, just to make sure there's nothing in your pocket that you can harm yourself with whilst you're being transported in the van. Well, it's no point us debating it, is it? It's your dickhead bosses. המקרה הזה הכניס הרבה בריטים לשוק, כי הם כנראה עוד לא הבינו שהם כבר לא גרים בבריטניה. הם כבר לא הבריטים. הם אפילו לא שמו לב, אבל הם כבר עשו רילוקיישן למדינה המוסלמית החדשה, בריטניסטן. ובבריטניסטן החדשה יש חוקים חדשים, כמו למשל לכתוב דברים בסגנון של לכו תפגינו בעזה בפוסט בטוויטר. זה אסור. למה? כי השוטרים אמרו לו שזאת הפצת חומר שנועד להסתה ולשנאה. אבל לצעוק מהנהר ועד הים, או מוות לישראל, או לתלות שלטים מחוץ לעסקים שאוסרים על כניסה של יהודים, זה סבבה. זה לא מסית לשנאה בבריטניסטן החדשה. וכמובן שבבריטניסטן החדשה להגיד פאק על ארגון טרור זה נוראי ונחשב כהסתה, אבל להופיע על במה ולומר דברים כאלה, Get out there and fight them. Get out there and meet them in the street. Get out there and let them know that you do not fucking stand by them. Do you understand me? זאת אמנות וחופש הביטוי. תראו, בבריטניה הישנה והטובה זה לא היה קורה, כי ממשלת בריטניה הישנה והטובה הכירה בחמאס כארגון טרור, מה שאומר שכל תמיכה, עידוד או הזדהות בפומבית עם החמאס נחשבת לעבירה על החוק. אבל בבריטניסטן החדשה, או אנגליסטן, השם עוד לא סופי, החוק הוא הפוך. מי שלא תומך, מעודד או מזדהה בפומבי עם חמאס עובר על החוק וישלח לכלא. פיט נורט אמר שהכי הפתיע אותו שהוא גילה שהחוקר שחקר אותו בכלל לא מכיר את חמאס. הוא אמר שהוא שאל את החוקר שלו בחקירה, אתה יודע מי אלה חמאס? והשוטר אמר לו שלא. אז הוא הזכיר לו את הטבח ב7/10 ולחוקר לא היה מושג במה מדובר. אתם מבינים? חוקר במשטרת בריטניה לא יודע מי אלה חמאס ומה היה ב7/10. עכשיו אני לא רוצה לקפוץ סתם למסקנות שזאת הכחשת הטבח בצורה הכי אנטישמית והגדולה ביותר שיש. אני לא רוצה לצייר ככה את המשטרה הבריטית, כי גם יכול להיות שחוסר הידע שלו מגיע ממקום אחר לגמרי. יכול להיות שהחוקר הזה פשוט לא פתח אינטרנט או טלוויזיה בשנים האחרונות, הוא סתם לא מעודכן. הוא מעדיף לא להתקרב לטכנולוגיה וקדמה, ואני מעריך אותו. יכול להיות שאין לו אוטו והוא מתנייד עם הסוס המשטרתי בלבד. במקום מכשיר קשר הוא מתקשר עם יונת דואר. במקום אקדח יש לו חץ וקשת, ובמקום פנס הוא מאיר את דרכו בחשיכה עם עששית. לא כולם אנטישמים, בואו לא נקפוץ למסקנות סתם. קיצור, אתם מבינים? לא צריך מהפכה או טנקים או מלחמת ג'יהאד. מספיק ממשל
צהל שמפחד להצטער כלא-הומני או פשיסט כדי לפתוח את השערים של המדינה עבור פליטים גברים בגיל צבא. צריך רק תקשורת בריטית שמנחילה שיח רגיש ופוליטיקלי קורקט ועובדי מדינה בלי מוח, והופ, לא צריך RPG, הממלכה נופלת בנימוס ובשקט עם תה ועוגיות בצד. אני מאחל לבריטים שרוצים להישאר בריטים ולא לעשות רילוקיישן ולהפוך לבריטניסטנים בהצלחה על הגנת הממלכה שלכם. אנחנו הישראלים יודעים מה אתם עוברים, אנחנו חיים את זה. תזכרו, מה שקורה פה זה רק תירוץ, ישראל היא רק תירוץ, המערב הוא הבא בתור. זהו להיום חברים, ואם אתם רוצים שהיוטיוב ימשיך להציג לכם אותי בפיד שלכם, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום, פלוס תשלחו את הקטע לחברים שאוהבים את להקת רובים ושושנים, או את שושנה דמרי זיכרונה לברכה, כי היא הביאה בנגרים מוזיקליים לא פחות מהם. זה יעזור להרים את הערוץ ולהגדיל אותו כדי שנמשיך להביא לכם חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל. תודה לחברי המועדון שלי טים ג'וני פה ביוטיוב ובפטרון, שבזכותכם אני יכול להמשיך ליצור את התוכן הזה. רוצים להיות גם חברים שלי בטים ג'וני? תצטרפו למועדון החברים שלי, תגידו לי מה הביא לכם את הקריז השבוע, וככה נבחר נושאים לתוכנית הבאה. תודה על התגובות שלכם בפרק הקודם, אתם גורמים לי להאמין שהאנושות עוד לא איבדה את זה סופית. באמת, אם הגעתם עד לפה, אני רוצה לדעת מי אתם. תגיבו לי פה למטה איך אתם חושבים שהדגל החדש של בריטניסטן החדשה צריך להיות. אני חושב שהוא צריך להיות בצבע ירוק, שני רובי קלצ'ניקוב בצדדים, מגדל הביג בן באמצע, נראה כמו שיפוד שעליו יש המון בשר של קבב צנובר. נתראה בקרוב, להתראות.